מיכאי ואביטל שינדלר, שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים. ערב טוב. זכות גדולה לארח אתכם כאן. עמיחי, אתה נפצעת קשה בכרם שלום. מה שלומך? ברוך השם, משתקם לאט לאט. מה קרה? אנחנו בוקר שמחת תורה. 6:30 הבוקר רצים לממ"ד עם כל הילדים, יש לנו 6 ילדים, בלי עין הרע. מתקבצים בממ"ד, מתחילים אזעקות, נפילות, טילים. בסביבות השעה 10 בבוקר נכנסים לנו מחבלים בפיתה. אנחנו בממ"ד, אני מחזיק את הדלת של הממ"ד, 2 מחבלים נכנסים אלינו, מניחים לנו מטען חבלה על הדלת של הממ"ד. מהפיצוץ אני נפגעתי בידיים ובפנים. איבדתי, נקטעה לי היד ו... נקטעה לך היד? כן, אני חונך את היד התותבת. היד הזאת נקטעה. וביד השנייה נפלו כמה אצבעות. ברוך השם, נשארנו בחיים. אשתי ו6 ילדים... זה מירי מה שקרה לך? פיצוץ. מפיצוץ של מטען? פיצוץ על הדלת של הממ"ד. ואז מה קורה? אשתי בינתיים מתקשרת לכיתת הכוננות שטיפלה במחבלים אחרים שהגיעו לקיבוץ שלנו, ובעצם הם הגיעו במהירות הבזק, ובאמת בתושייה גדולה ונס גדול. הגיעו 2 חברים מאוד טובים שלנו שנהרגו ממש בכניסה לבית שלנו, הם הראשונים שהגיעו, נורו על ידי המחבלים, וכתוצאה מכך המחבלים יצאו מהבית והתחילו קרב יריות עם כיתת הכוננות, שברוך השם הסתיים ב2 מחבלים עם המון תחמושת הרוגים. זה היה הבית היחיד שחדרו אליו מחבלים בכרם שלום? נכון. הבית היחידי שנכנסו אליו מחבלים בכרם שלום. איך את? ברוך השם, אנחנו מתמודדים. תקופה מטלטלת, היינו 3 חודשים באילת עם כל הקיבוץ, אני והילדים, בזמן שעמיחי מאושפז בתל השומר. אנחנו מתמודדים עם כל הקיבוץ ביחד, אנחנו גרים בקיבוץ כרם שלום. זה קיבוץ מעורב, שחשוב לציין את זה, שחיים שם קהילה של דתיים וחילונים ביחד, באחדות מאוד גדולה. והקהילה ממש באמת מתמודדת עם זה בהרבה גבורה, עם כל הסיפור הזה. וביחד איתם אנחנו ככה, עם הרבה כוח, ממשיכים הלאה. מאוד נגע לליבי ולליבם של הרבה אנשים, שהדבר הראשון, פחות או יותר, שיצא לאוויר העולם אחרי הפציעה הקשה שלך, זה היה לפני חנוכה, שהשאיפה שלך או התקווה שלך והתפילות שלך היו שתוכל להדליק נר של חנוכה. האמת שהתאמנתי על זה הרבה, על היכולת להזיז את האצבעות שבכלל לא תפקדו. ובאמת הרגשתי שזה חג של גבורה ושל אור, שבדיוק הגיע, גם נולדתי בחודש כסלו, אז זה בכלל חג שאני מחבב מאוד. ואנחנו מרגישים שקיבוץ אחים הערבי במדינת ישראל, אז הנר המערבי שלא קבע באמת להדליק את האור כמה שיותר, אז בעיניי זה היה משימה, יותר ממשימה פרטית של מצוות נר חנוכה, אלא באמת... הצלחת? ברוך השם, עשינו הדלקה גדולה בבית חולים בתל השומר שם בשיקום, והיה חוויה מאוד מיוחדת. ומה קורה מבחינת התפקוד שלך עכשיו? אתה בעצם עכשיו בלי ידיים, כי היד הזאת היא... זה רק פחות או יותר דברים מאוד גסים שאפשר לעשות איתה, נכון? כאילו פעולות, נגיד, כבדות, לא עדינות. אז לאט לאט אני בעצם לומד לתפקד. אני עדיין מאושפז בתל השומר, ובעצם מתלמד על איך להשתמש ביד החדשה שקיבלתי, על היכולת להחזיק, לתפוס. דיברת עם אנשים בטח שיש להם פרוטזות כאלה, מה הם אומרים, שלאן זה מגיע מבחינת היכולות? עם הרבה רצון ומאמץ והשקעה, אתה יכול להגיע כמעט ל... אמר לי מישהו, את היד האמיתית שלך לעולם לא תקבל, זה שבורא עולם שנותן לך אחד, אבל משהו כמעט דומה לזה אתה יכול... שאפשר להגיע ליכולות גבוהות. הסיפור שלנו הוא סיפור של אור, אפרופו החנוכיה. באמת המלחמה גבתה מחירים מאוד גדולים, והרבה ממה שמפרסמים זה משפחות ההרוגים והחטופים ששמים עליהם הרבה דגש. ואנחנו רואים שהסיפור שלנו הוא קצת אחר, יש בו באמת הרבה תקווה והרבה אור של הצלה, וזה משהו שככה, בזכות זה אנחנו באים ומפרסמים אותו, כי זה חשוב לנו שיהיה גם תקווה בתוך כל המלחמה הזאת.
מתוך התקווה הזאת, אני בממד אמרתי לילדים כשהמחאי שכב, חשבתי שהוא לא בחיים. אחר כך לאט לאט ראיתי קצת סימני חיים, אמרתי להם, אנחנו בעזרת השם נעשה מסיבת הודעה. בעזרת השם הבא יבריא בסוף, ואנחנו נצאים פה בשלוש. שישה. שישה? בני כמה? הגדולה בת 10.5 והקטן בן 1.5. קטנטנים. והייתם כולם... בממד. כולכם בממד, ואז הוא חוטף את המטען, ואת חושבת שהוא נהרג? הוא נזרק אחורה, ואני חושבת שהוא נהרג. הוא לא הגיב? הוא לא הגיב, הוא לא זז, הוא לא נשם. לא ניגשתי אליו. כאילו מרחוק ראיתי שפשוט הוא לא... הדלת אפס? סליחה שאני שואל, זאת אומרת, מה מנע מהם להיכנס? הדלת לא אפה, זה עשה חור בדלת, אבל הם יכלו בקלות לפתוח אותה. כן, הם יכלו בקלות לפתוח אותה? כי לפעמים אומרים שהמטענים נעלו את הדלתות. לא, זה עשה חור בדיוק איפה שכל המנגנון של הידית פשוט יצא. זאת אומרת, הם יכלו להיכנס ולא נכנסו? הם היו בסלון באותו זמן מול הכיתת כוננות, שבעצם... ואז הכיתת כוננות הרידה אותם. כן. ומה עובר עלייך כמה זה, שניות, דקות? 20 דקות עד שהכיתת כוננות נכנסה לממד. מהמטען עד הכניסה 20 דקות? מה עובר עלייך ב-20 דקות האלה? את מדברת עם הילדים? או את בשקט? לא, לא. האמת שלא חשבתי על זה שאני צריכה להיות בשקט, אז לא הייתי בשקט. בעיקר עשיתי טלפונים לכיתת כוננות ולצוות צחי, שיבואו כמה שיותר מהר. הרגשתי שאני צריכה להיות עוד מבוגר אחראי בכל הסיטואציה הזאת. ובמקביל, ניסיתי להרגיע את הילדים כמה שאפשר. מה הם אמרו? הם בעיקר היו בשוק. הסתכלו עליי בעיניים, מה עושים עכשיו. אבל עכשיו הם, ברוך השם, ילדים. המשיכו את חייהם. הם אמרו לי בממד, אמא, אנחנו נוסעים לבית מלון עם כל הקיבוץ, שלא תחשבי שאנחנו הולכים למקום אחר. באמת, הבריאות הנפשית, הקדוש ברוך הוא עושה איתנו הרבה חסדים שהיא בטוב. אני רק רוצה להמשיך את הסיפור של המסיבת הודיה, שבאמת אנחנו זוכים השבוע לעשות אותה. איפה? אחרי 4 חודשים. איפה? אנחנו בכל הסיפור, כמה שאנחנו אנשים פרטיים ולא, בדרך כלל ממש לא אוהבים את הפרסום, הרגשנו שהסיפור שלנו כן נגע בהרבה אנשים, ואנחנו חייבים לצאת מהמקום הפרטי שלנו, והמסיבת הודיה באה לידי ביטוי בזה. אנחנו עושים עצרת תפילה בכותל, מתוך הבנה שאנחנו עדיין במלחמה, ואנחנו מודים, אבל יש עוד הרבה על מה להתפלל. אז עם רב שמואל אליהו, בעזרת השם, ביום 5:00 והחלטנו לפתוח את זה לכל עם ישראל, שבאמת כולם יבואו ויתפללו יחד איתנו. אחר כך נעשה גם את סעודת הודיה בישיבת הכותל, ונספר שם באמת על הניסים. הסיפור שלנו מלא בניסים, רצף של נס ועוד נס ועוד נס, שבזכותו אנחנו פשוט פה היום. אנחנו יכולנו בקלות לא להיות פה, יכולנו להיות בעזה, יכולנו למות, יכולנו באמת שיקרה לנו הרבה דברים בדרך. כשהמיכה היה מורדם ומונשם שבוע אחרי הפציעה, וכשהוא התעורר, הוא לא זכר כלום. הוא לא ידע מה קורה בארץ, הוא לא ידע מה קרה לנו. ואמרתי לו, זה שאנחנו פה זה לא מובן מאליו. זה הקדוש ברוך הוא בחר אותנו בפינצטה שנחיה. הרבה סיפורים לא נגמרו ככה. אז כנראה שיש לנו פה איזשהו תפקיד למלא. יש מספיק מקום בכותל לאנשים ששמחים איתכם, שעקבו אחרי כל התהליך והשיקום, ככה מההתחלה. זה מדהים, וצריך להגיד שעמיחי הוא אח שקול של אבישי, שלפני 13 שנים נרצח בפיגוע ליד בית חגי, וגם ככה מקרה שמהדהד. מעניין שהפרמדיק שטיפל בי, אחרי שפינו אותי מזירת הקרבות ליישוב נווה, אז הוא לפני 13 שנים, הוא יצא בתור חובש צעיר לטפל באחי בפיגוע. די. והוא אמר לי, ראיתי שינדלר, אמרתי, הפעם אנחנו לא מבטרים על זה. איפה גדלת? הרום שלי גרים באלעד. באלעד? תגיד, ומה קרה לך בעצם חוץ מהידיים שהיית במצב כל כך קשה? ידיים ופנים, הפנים שלי התרסקו. פנים התרסקו? אף, הלסת, חטפתי פגיעה קשה. וגם איבדתי המון דם, הגעתי לתל השומר בשש בערב. מהידיים איבדת את הדם? כן. שש בערב. וואו. סוג שפינה אותי, כבר הייתי... אבל לא, אתה לא זוכר כלום מהאירוע. הייתי בהכרה רוב הזמן, אבל אני לא זוכר. אבל עד שש בערב... כלומר, מה קורה? מישהו מטפל בך? מה כיתת כוננות? מישהו מגיע? חוסם עורקים? כיתת כוננות בעצם העניקה לי טיפול ראשוני, חוסם עורקים, ומה שאפשר, הגיעו שזוג חופשים שגרים בכרם שלום,
חרפו נפשם, הגיעו ממש תחת אש, ירי לכל כיוון, והם הגיעו כדי להעניק לי טיפול בעצם הראשוני. היה עוד רופא שהתארח בכרם שלום בשמחת תורה, אז הוא קיבל אותי אליו אחרי זה. ולקראת הצהריים בעצם, כיתת הכוננות קיבלה, הם היו פה גם, התארחו פה, אז... צריך להגיד, זה סיפור מטורף. נכון, נכון. כיתת כוננות שהצילה את היישוב. נכון, נכון. שאלתי את הרב שץ, איך העזת להוציא אותי בשתיים בצהריים, שכל הכבישים ביניהם מחבלים, אמר לי, תראה, ידעתי שאם או שאני מוציא אותך לסיכון, ואני אתה נשאר פה, אתה בטוח מת. אז חרפו נפשם... בעצם אתה לא זוכר את זה, כל הסיפור הזה שאתה מספר זה מה שסיפרו לך. רק סיפרו לי אחרי זה. כמה אצבעות יש לך? שרו לי שתי אצבעות. האצבע וה... האגודל והאצבע. האגודל והאצבע. חצי מהאגודל, חצי מהאצבע. ולאט לאט אנחנו עומדים להשתמש בהם. ולימד אותי היעץ לי האדמו"ר מקרלין, שהוא יש לו, גם יש לו איזה מום, שהוא נולד עם שני אצבעות. שאלתי אותו איך אפשר להנהיג קהילה עם, בלי שלוש אצבעות, אמר לי, יש לי שתי אצבעות, מה זאת אומרת? לא, מה זה אין? אנחנו מסתכלים על מה שיש. יישר כוח, יישר כוח. עמיחי ואביטל שינדלר, תודה רבה שבאתם לפטריוטים. תודה לכם. ושתתחזקו ותחזקו, ובהצלחה. תמשיכו להעיר, זה הרבה מעבר לחנוכיה. הנרות, האור שמגיע מכם הוא מאיר הרבה אחרי חנוכה ונותן כוחות. אנחנו... רצית להגיד משהו? אני אשמח שבאמת תמיד הרבה פעמים אנשים מזמינים להלוויות ככה ציבוריות. אנחנו מרגישים שהודיה ציבורית זה גם משהו שאפשר... יום, מתי זה? יום חמישי הקרוב, בכותל המערבי ובישיבת הכותל. גם אם יש גשם. ואפשר להגיע לסעודה בישיבת הכותל? כולם מוזמנים, אין לנו הגבלת משתתפים. כמה שיותר, להיות חלק איתנו. ברוכים תהיו. תודה רבה. תודה רבה. תודה.